שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא איתכם בעוד סרטון יומיים, אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ, היום אנחנו נקרא מכתבה של ארטיוב, מגזין, הסקציה של החדשות הרכב שלהם, טסלה תציג החודש את מפת הדרכים שלה ל-2022. וזה באמת מרתק ומעניין, ממש, אני מחכה בקוצר רוח לזה. בואו נקרא כמה פסקאות מהכתבה, ואני אתן לכם את מה שאני חושב שהולך להיות. אז הנה הכתבה, טס... טסלה תציג החודש של מפת הדברים שלה לשנת 2022, ב-26 בינואר. טסלה תערוך מפגש משקיעים במסגרתו. מאסק יציג את מפת הדרכים של החברה לשנת 2020. ושניהם, דרך אגב, הוא יעשה את זה מאוסטין, טקסס, איפה שהמרכז של טסלה, מרכז החדש של טסלה, כולל מידע על מועד אספקת הסייבר טראק ועוד. דיברנו על זה אתמול בכתבה של כלכליסט שהייתה כולה מופרכת לגמרי. טסלה תערוך לקראת סוף החודש הנוכחי אירוע למשקיעים, במסגרתו היא תסכם את הוצאות הפיננסיות של הרבעון שיהיו, שיהיו מחוץ לאטמוספירה, תרתי מש ושל השנה כולה כמובן. באותו אירוע, מסקי יציג את מפת הדרכים של החברה ל-2022. מפת הדרכים צפויה לכלול מידע על ש מתי נפגוש סוף סוף את הטנדר הראשון של החברה. זה אחד הדברים הכי מרתקים, הסייבר טראק, וכן דגמים חדשים אחרים להם אנחנו ממתינים, כגון הרודסטר. אני מה זה פסימי בנושא הזה, בשאיפה. מאסק אולי יספק לנו מידע ראשוני על הרכב הקומפקטי הבא של טסלה, שיהיה קטן יותר וזול יותר מהמודל שלוש, זה ממש שובר השוויון, יכול להיות שזה יקבל עדיפות על הסייבריקטריקה, אבל אנחנו לא יודעים. חשוב לא פחות... מאסק צפוי לספק מועד סופי בו יחול הייצור של טסלה מודל Y במפעל החדש בברלין. שם יש בעיות, אנחנו תכף נדבר על זה עוד שנייה. ברגע שיהיה מועד כזה, נוכל להעריך מתי נפגוש בדגם כאן בישראל, שזה באמת נכון. בנוסף, אנחנו מצפים לשמוע ממאסק גם על מועד בו יחול הייצור של סוללת 4680, החדשה, החדשה של החברה, הסוללה שאמורה להוזיל את עלות מארז הסוללה שבדגמי החברה. השונים בשנת 2021, טסלה מסרה 936,172 רכבים, שיא של כל הזמנים, מתוכם 911,208 מהדגמים מודל 3 ומודל Y, כמובן, השאר מדגמי מודל S ומודל X. בואו ניתן לכם מה אני חושב שהולך לקרות ב-26 לינואר. קודם כל, זו כתבה מאוד מתומצתת ומאוד מדויקת, בלי שום פייק ניוז או שום דבר פשוט. לעניין, I love it, כל הכבוד, אני אוהב כתבות כאלה. כל מה שאני אומר בכתבה הוא נכון. המספרים של המסירות נכונים, החלוקה הנכונה, כל הדברים, כל הספקולציות על נושא הסאבטראג והרודסטר והמסעית סמי, גם הם. אני קשה, אני, אני חושב ש... אילן מאסקי ידבר על שלושת הנושאים האלה בוודאות, וגם על הבטרייה 46-80. עכשיו, כל, כל מה שקשור לברלין, הביורוקרטיה שם היא כל כך איומה ונוראה, שאני פשוט לא יכול להגיד מתי יתחילו לי, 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 לייצר שם את זה. אני יודע שהם קיבלו אישור לייצר 2,000 מכוניות, שעכשיו הם הולכים ל, ל, לעשות להם הסבה של חכבי טס, שזה 125 מיליון אירו של... טסטינג, <testing>, טסטרינג, אני לא יודע, בגלל האיכות ההרכבה שלהם, ש... שלא הייתה לשביעות רצונם, של... רצונם של טסלה, אבל מתישהו זה יצא, אבל המפתח של כל המודל Y בברלין ובטקסס, זה מארז הסוללה. מה שהיא 4680 הבטריה, שהיא 46 מילימטרים קוטר ו-8 סנטימטר גובה, 80 מילימטר גובה, ש... אמורה להיות זולה ביותר מ-50 אחוז, לא, וגם תהיה לה קיבולת יותר גדולה ודחיסות יותר טובה. וכל זה אמור באמת לא רק להוזיל את המחיר, אלא גם לייצר כמויות עצומות של רכיבי מודל Y, שדרך אגב, ואני אעשה סרטון אה, בנפרד על זה, שאני אדבר על סין בימים הקרובים, היא, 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 היא כבר עברה בכמות היצור והמסירה את מודל 3. היא, אני מאמין שבעוד כמה שנים תחליף את מודל 3, פשוט. תעיף אותה מהייצוא, מה, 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 <laughs> מה אבל זה לא יקרה מחר, לא, לא לידאוג. פשוט זה הולך להשתלט על השוק. אז כמובן כל הנושאים הפיננסיים, כמובן הסייברטראק וכל הרכבים העתידיים, אבל הדבר המעניין לדעתי זה הבטריה החדשה, מתי ואיפה ואיך, פתיחה, פתיחה בברלין, פתיחה בטקסס, שאולי כבר תהיה, תהיה ב, ב, בתהליך. בשיחת ועידה הזאת וכמובן ברכב הקומפקטי, נקרא לו מודל 2 בגלל שאין לנו שם בשבילו. היי, right, אנחנו כמובן עוקבים מעקב צמוד אחרי כל הנושאים האלה, ונדווח לכם כשזה יקרה. תודה שצפיתם, וניפגש מחר.